אהלן, כאן רותי תרגנו, ואני רוצה להראות לכם איך אני משתמשת במוצרים של ג'נס לפנים. הטיפול היומיומי שלי הדוק. אני עושה אחד בבוקר, אחד בערב. הדבר הראשון, אני מנקה את הפנים עם הסבון. זה הסבון שלנו. פותחים אותו בקליק קטן, שמים על היד טיפה, ממש טיפה. כיוון שזה לא חדר, נשאר עוד קצת, אז כזה לנגב את זה שלא יתבזבז. והפנים צריכים להיות רטובים. אני עושה את זה כאן כרגע, כזה עם קערה, שהפנים יהיו ככה לחים עד הצוואר. אם רוצים גם את האזור המחשוף, יש לי פה קצת סבון על היד, אני קצת מקציפה, אוקיי? ועל כל הפנים, חוץ מאזור העיניים, ממש תעשו לכם את זה ככה שזה יהיה גם הזדמנות לקצת מסאז' לפנים, קצת להזרים את הדם, תמיד בתנועות כאלה כלפי מעלה, אוקיי? צוואר עד האוזניים, יש לנו פה גם אזורים שאנחנו רוצים שילכו הכתמים, ילכו הקמטים, אז נטפל גם בהם. אפשר להשאיר את זה טיפה להתייבש, זה מתייבש ככה די מהר, ואז לשטוף את זה, את כל מה שנשאר במים, ולנגב קלות. רק שנייה, אנחנו נפוס רגע. הפנים שלי עדיין רטובים, רק שנייה, לנגב אותם, שלא לנגב קלות. עכשיו, לא להתפעל מהמסאז' שעשיתי, זה בדיוק 10 שניות. המסאז' הזה זה תוך כדי הסיבון, אוקיי? אני משאירה את הפנים טיפה נחות. והדבר הבא שאני שמה, גם בבוקר וגם בערב, זה את הסרום, אוקיי? אני שמה על גב היד שפריץ אחד מהסרום, אוקיי? נהיה לי פס כזה. אני לוקחת חלק מהפס, אוקיי? ושמה על הצוואר. אני מתחילה עם הצוואר. גם כן, עד איפה שאתם מרגישים שצוואר לכם. אוקיי? אני לוקחת עוד חתיכה מהפס. אני שמה על צד ימין שלי. אוקיי? ועוד חתיכה מהפס על צד שמאל של הפנים. עכשיו אני יכולה בשתי הידיים. פשוט למרוח את זה. אוקיי? ואני כולי מרוחה בסרום. עכשיו, מכיוון שהפנים היו קצת לחות, גם הסרום נמרח יותר טוב, וגם עכשיו אני צריכה לתת לזה להתייבש. אז בינתיים אפשר לצחצח שיניים, או לעשות לעצמכם קפה, לשים מים או משהו כזה, לתת לסרום להתייבש לשלב הבא. עכשיו, השלב הבא הוא משתנה בהתאם אם זה בוקר או ערב. בבוקר מה שאתם שמים זה את הקרם יום, אוקיי? אני לא אשים עכשיו כי עכשיו ערב, אתם לא רואים את זה אבל ערב. ואת הקרם יום גם עושים שפריץ אחד, רגע, עושים שפריץ אחד או שפריץ וחצי, ומורחים על הפנים, כמו שתכף אני אראה את זה בקרם הלילה. אז את הקרם היום אני אשים עכשיו על היד, מפנק את הידיים שלי. ואת הקרם לילה, אני מגלה לכם בסוד, אני לא משתמשת במרית הקטנה שיש לנו, אני משתמשת באצבע. אוקיי? אני שמה קצת על האצבע, ושוב מתחילה עם הצוואר כלפי מעלה. מתחילה לשים על הצוואר כלפי מעלה, זה קרם, אני מתה עליו, הוא נורא נעים והוא נמרח נורא טוב. ואז אני לוקחת עוד קצת, ככה, ושמה על צד ימין שלי, ככה, ועוד טיפה על צד שמאל שלי, רגע, עוד טיפה, גם כן עד לאוזניים, שכל האזור יהיה מפונק, מטופל, אהוב, אוקיי? וככה אני הולכת לישון. יש הממליצים לעשות את זה כשעתיים לפני השינה, כדי לתת לזה עוד קצת זמן לעבוד מעבר לשינה שלנו. שוב, איך שנוח לכם, איך שמתאים לכם, זה טקס קטן של אהבה עצמית, קצת בבוקר, קצת בערב. התוצאות ניכרות בין כמה ימים לכמה שבועות, לחודש, חודשיים. ואם יש לכם שאלות,
תשאלו כאן מתחת לסרטון או את מי ששלח אתכם על הסרטון הזה או את מי שצריך אתכם. ואני מאחלת לכם ליהנות מהמוצרים, ליהנות מהעסק, ושיהיה לכם כל טוב והרבה הצלחה. עוד דבר קטן שנזכרתי עכשיו להגיד לכם, זה כמה דברים בקשר למוצרים האלה. זה מוצרים שהם, זה לא הקוסמטיקה שאנחנו רגילים אליה, זה טכנולוגיה בעצם שאנחנו שמים על הפנים. טכנולוגיה מדהימה, הכי מתקדמת. המוצרים הם לא אלרגנים, אוקיי? בגלל שהם עובדים עמוק ופעילים, לפעמים עשויה להיות איזושהי תגובה על פני האור. אני באופן אישי יכולה לשתף אתכם שאני התחלתי עם כל המוצרים איך שלימדו אותי, סבון, סרום, קרם יום ביום וקרם לילה בלילה. לא נתקלתי בשום תופעות, חוץ מזה שקצת הרגשתי קצוצים והרגשתי שהדבר עובד. ומה שאני ממליצה זה אם יש איזושהי תגובה, איזושהי הרגשת חוסר נוחות, דברו עם מי שיצרף אתכם, תשאלו אותו את השאלות, הוא ינחה אתכם איך לעשות את זה בצורה שתתאים לכם, אוקיי? את הסרום, כמו רוב קרמי העיניים, לא כדאי לשים ממש מתחת לעיניים, לא כדאי שזה ייכנס לעיניים. זה ישפיע גם אם אנחנו נשים את זה מתחת לעיניים, ואז בחלק הגבוה של הלחיים, אוקיי? אפשר לשים את זה על השפתיים, זה מאוד עוזר לקמטוטים שמסביב לשפתיים, ועוזר, עושה עבודה. עוד דבר קטן שאני רוצה להגיד, בגלל שזה מוצרים שונים ממה שאנחנו רגילים, לפעמים זה עשוי להרגיש כאילו אין מספיק לחות או אין מספיק שומן בעור. זה עובר כי זה מפעיל את העור מבפנים כדי שהוא ייצר וישמר את הלחות של עצמו, אז לא להיות מודאגים. עוד דבר שחשוב זה שאין מוצרים לסוגי עור שונים בסדרה הזאת, כי הסדרה הזאת עובדת מבפנים, והעור עובד מבפנים אותו דבר אצל כולם. אז זה לא משהו שאנחנו צריכים לתת מבחוץ יותר שומן או פחות שומן לעור שומני או לא שומני. זה עובד בצורה זהה, בטכנולוגיה זהה לכל סוגי העור, אז הסירו דאגה מלבכם, תתחילו להשתמש ותראו תוצאות. מאוד מאוד חשוב לפני שאתם מתחילים להשתמש במוצרים, לצלם את עצמכם. חשוב שהתצלום יהיה בלי מייקאפ, בלי איפור, בלי כלום, ככה, פנים נקיים, כדי שתוכלו להשוות ולראות באמת את ההתקדמות של ההשפעה של המוצרים עליכם. עכשיו, חשוב לצלם תמונה מלאה של כל הפנים והצוואר מקדימה, ותמונה מלאה של הפנים והצוואר מצד אחד ומצד שני, ותקפידו לצלם אפילו תמונות חלקיות של המקומות הרגישים אצלכם. אצלי מקומות רגישים היה למשל הקמק הזה שיש לי פה כזה בין הגבות. חשוב לצלם. אם יש לכם קמטוטים מתחת לעיניים, יש לכם בצוואר, אצלי האזור של הלסת של הצוואר היה קצת נפול, צילמתי אותו. המקומות שאתם אומרים, אוף, אני הייתי שמח אם זה משתנה, אם זה ישתנה לי, אותם תצלמו, אתם לא חייבים להראות את זה לאף אחד, זה רק בשבילכם, כדי שתוכלו להשוות אחרי שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, וכשתשימו תמונה על יד תמונה, אתם תראו את ההבדל שאולי ביום יום לא תוכלו לראות. אז זאת ההמלצה. אתם יכולים לבקש ממישהו אחר שיצלם אתכם, העיקר שיהיו הצילומים כדי שתראו את ההתקדמות. זהו, שאלות, תגובות, whatever, תשאלו גם את מי שצרף אתכם, גם אתם יכולים לשאול את השאלות למטה פה, ואנחנו נענה, ושיהיה בהצלחה. כל טוב, חיבוק גדול. ביי.